ויש את הסיפור שאנחנו חייבים לספר אותו, הוא כל כך ייתן לנו מסר, ולדעת ששום יהודי לא מתייאשים ממנו. היה אדמו"ר אחד, שהוא ישב בשולחן שבת עם התלמידים שלו, והם יושבים ועושים טיש. טיש זה שולחן, האדמו"ר יושב בראש השולחן, יושבים אלפי תלמידים, ובשבת קודש שרים שירי שבת. האדמו"ר אומר לתלמידים שלו, תלמידים יקרים, בבקשה בואו נשיר שיר שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. האדמו"ר שר, מי שיודע מה זה טיש, זה כמו חיילים, אלפים אלפים של חסידים יושבים ושרים, והאדמו"ר עושה להם עם הידיים, והם חוזרים וחוזרים, יכולים לשיר שיר אחד שעות על גבי שעות. הוא אומר להם האדמו"ר, אני לא שומע יותר חזק, אני לא שומע יותר חזק, אני לא שומע, ואלפים ישמחו, אין קול. אומר להם האדמו"ר, אתם יודעים, אני שמעתי פעם אחת את השיר הזה יותר חזק מכולכם. איך יכול להיות? שלושה יהודים ששרו יותר חזק מכולכם ביחד, ואני אספר לכם. כשאני הייתי בחור צעיר, גרנו בעיירה שהיו בה מעט יהודים, כולם היו גויים מסביבנו, ולצערנו כל היהודים, הילדים שלהם היו הולכים ללמוד בבתי ספר נוצרים, גויים, מוסלמים, וכולם ככה התפרקו. תורה ליהודים, בתורה, באמת, 1, 2, 3, זה תפס, השם, היה סייעתא דשמיא. יום אחד, אם אצלנו אנחנו שמים לב בבגיל, בלגן, לדבר, ועדנו מה לא לומד, אמר ריבונו של עולם, מה אני עושה אותו? אין לו מקום אחר. והשאיר אותו. לאחר תקופה, המנהל רואה שעוד שני... אומר, נשאר לבד, הוא מדביק גם אחר, הוא ירוס אותה בתלמוד תורה. כואב, אתה מהבית ספר. ליער. מה מזה? שם נפודדים. יושבים שם ובדים, חומסים, או לוקחים את הכסף, שנים על גבי שנים. יום אחד הגיעו תושבי העיירה, מה יהיה? אז עוד מקצר לנו. 90% באים ומרוקנים אותו. אמרו לו, תשמע, יש שם שלושה שודדים, אפשר, אתה חייב לטפל בהם. איך? לחיילים שלו, תבוא עם שוך עין, 10 חיילים, תלכו לכיוון, ואיך שהם יבואו, צ'אק, שירו אותם, תביאו אותם לפה. כך היה, הם יוצאים לשלושה שודדים, כמה מרחוק, אומרים, או-הו, זה השיר מתקרב לפה. הם אומרים להם לעצור, מתוך הכרכרה, אותם, זורקים אותם בדרך. אותם בבית הסוהר, ואהבה, כל התושבים, נהרוג אותם ליד. אנחנו סוף סוף תפסו את הרוצחים האלה, את השודדים. קובע בשבת קודש בבוקר בכיכר העיר, היהודים באים, אחרי בכל זאת הם יהודים, סוף סוף הגיע הזמן. אומר האדמו"ר, הייתי המורה בבית הספר, למד בתלמוד תורה, ושם אמרנו, מיד אחרי תפילת שחרית, אמרנו, תראה ריבונו, איי איי איי, לאן הם הגיעו? והמלך יושב למעלה, אנשים יושבים בכיכר העיר, ואם הם הגיעו, הגיע המלך, אדוני הכומר, גורלם. לא הכומר, בוא להם בהצעה. הם יסכימו לה, מה ההצעה? אומר להם הכומר, ליד כל האלפים שרואים פה את הצלב הענק הזה, אני מביא אותו לפניכם, ואם אתם תקים אותו, בצרות, מחופה לכם, מחופה לכם, שירויים לכם, לכו הביתה. מה אתם אומרים? היהודים מסתכלים על היהודים האלה ואומרים לו, זו רגע. היו מאוד. אמרו לו, זו, דבר בינינו. הם עומדים בצד, בוחנים. ניגש עם הצלב להם, איכשהו ניגש, עושים לו מספרת, ניחות, קופצים עליו, הכומר נהיה עד צבעים, זיקית הוא נהיה, מהאוזניים, כולו רותח. המלך! בונה אבוד של הכנסייה! מזמן, ימח שמכם. מה אתה רוצה? אומר, אני עכשיו משונה. קשה שיביאו 3 חביות, רותח, וידליקו אותם. שימותו וזה את הנצרות, זה העונש שלו. אומר הרב לתלמידים שלו, תשמעים, אנחנו עומדים עם מסתכל השודדים האלה. הם אכלו חזיר, הם לא שבלין, רצחו, אנשים גויים. מה בסל, לא היו מוכנים. מתי? מכניסים אותם חביות, מדליקים, מתחילים לשרף. ופתאום ביום שלושתם עומדים בתוך החביות, ישמחו אותך, שומרי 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 שומרי, שאתם קוראים בבחיית צועק, עד שיוצא נשמתם, איך היהודים הרחוקים בתוך יום השבים ועומדים שם ושרים שיר, ואני אומר לכם ששלושתם ביחד, והם לא יפה.
אתם רואים מה זה קורה? הוא רחוק, אין... עשה את כל... הוא לא מוכן. הוא לא מוכן. אותו. הוא אומר לכל אחד ואחד מאיתנו, לא מתייאש מאף אחד, גם מתייאש בנו. בבת אנחנו ברוך השם לא במצב שאל לנו להגיד יאללה אני בטח אני לא שווה כלום. התורה עם ישראל הגיעו לארץ בלב אחד, הבא, לא ידעו. הקדוש ברוך הוא נגיע, ריבונו של עולם, פחות להגיע למתן תורה, לקבל את התורה. בבקש מהקדוש ברוך הוא תעזור לי, תפתח. אני רוצה להתמיד בתורה, תכניס ביראת שמיים, תכניס בשמיים, בבקשה ממך. הקדוש ברוך הוא יראה שלכל אחד ואת הרצון, את התשובה, ערב לאבא, בטוח. ויש עניין, אקטואלי לה, ואת מקדשי תיראו, שעבר עלינו חסדו, שהקדוש ברוך את המגפה, ברוך השם, מתרפים. כמה אנחנו צריכים להיות חוזרים לשגרה, ובזרור לבתי כנסיות, שכל כך... כמה היו חסרים לנו, כמה עכשיו, שזה לא פשוט. זה לא מובן מאלה שאתנו לבית שלו. בפרשה שלנו, לא סתם אומר הקדוש ברוך הוא, תכבדו את מקדש מעט. כל גדולי ישראל, טלפונים סגורים בכניסה בבית הכנסת, לא לדבר בבית הכנסת. חזרנו לבית שלך, אנחנו מודים שזה לא מובן מאליו. לא. הטלפון בבית מזלזל. שמעתי אחד הגדולים אומר לה ביותר, לא טלפון בבית הכנסת, לעדות. מזלזל בקדוש ברוך הוא. תחיל להגיד את זה, אבל לצערנו זה אמיתי. משפט. אז שוב, חס ושלום. למה אנחנו מסכימים לחוק דברי התפילה, באמצע שמונה, בונה ירושלים, תקע בשופר. המדרש אין לנו את הפחד להקדיש, להביא. הנה הקדוש ברוך הוא. שלא היינו בבית השם, הוא חירה שזה לא מובן מאליו, היינו בבית, בכלל, בלי זרים, הקדוש ברוך הוא מקרב אותנו, לפחות להיות חכמים, להבין, אנו אליו, ולהגיד ריבונו של עולם תודה. הבנו, אנחנו רוצים להתחזק, כמו שאמרנו. רצון! רוצים להתקרב אליך, ליבי בתלמוד תורתך, ברגע שהוא רואה, מראה שהוא רוצה, הרזור הקדוש, ברגע שלאדם רצה שלך לקדוש ברוך הוא שדרכו, הוא מפתח לך את הלב, ייתן לך יראת שמיים, לא משנה באיזה מצב, כמה אתה רחוק, שאומר שתפילין לא מייך תפילין, חטאת הגרועים ביותר. תגיד, אני רוצה אותך, תעזור. אני רוצה להגיע למתן רצון, אני רוצה להגיע למתן תורה, לבקש ואני בטוח שיהיה לו את הרצון הזה, יהיה המעשה, יגיע הלכה למעשה, לתכלס, עוד. התורה הזאת היא, מוכנים לקבל את התורה מחדש, מחדש בשמחה, קרבת אלוקים לי טוב, לגאולה של קרבת הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שולט בעולם, מדבר שלא רואים אותו, מה הוא, את העולם, הוציא את העולם לחלט, רגל שיפוצים. שאנשים הולכים ברחובות עם עצים ידיים קטן שלא רואים אותו, זה חיידה קטן. את זה אנחנו מבינים. אסור ללחוץ יד לאישה, בר מינן לחבק אישה, כל דבר. קטי, מה יש בזה? עכשיו, סך הכל חיידקים רוחניים. ישראל, התורה הצוותה, יש חיידקים רוחניים שהתורה הצוותה לא לאכול מחלות עושה לאדם, חיידקים רוחניים שעותמים. התורה הצוותה לא לשמוע. מוזיקה, מוזיקה של גויים. מה מביאה שרבו, שרבי מאיר בן בנבויה היה רבו, והוא נפל מלמעלה. הסברים בגלל אדם שומע שירה, שמר אחר, שירי, אגב, דברי תועבה, שהוא לא מתכוון, זה חודר למוח, שאותם לו את הנשמה. לשמוע בחורה שרה, שירים מתונפים, חסר לנו שירי קודם. האלה, עותמים, מה? סך הכל אחת סלבן, סך הכל היית בחדר, 15, סך הכל היית בסופר ונכנס, ונדבקת. מה זה מראה לנו? סך הכל נזרים ממנו? יש לך ידע. כל הדברים האסורה, מוזיקה אסורה, בלי שנשים לב. בכלל הנגינה בשמיים. שמה, אדם שומע מוזיקה. אפילו זמר גוי, הוא לא מכיר אותה. היא אומרת, וזו שזאת, זה מזיק. בעל שם טוב, אותו אדם, אותו דרך השמיעה של השפיע מהתכונות שיש לו. נו, מי שר? הנה, כל המתואבים של בעולם. עוד כמוהם חלילה, זה משפיע. כשתראה נרצה, זה משפיע לה.